מה העניינים חברים? אני מקווה שאתם שומעים טוב. אני נמצא כרגע בעיירה, אין לי מושג האמת איך קוראים לה, שם קצת מסובך, אבל אני חייב להראות לכם את הנוף הזה שמשתקף כאן בקצה, בקצה, בקצה של החוף, ולהראות לכם איפה אני נמצא כרגע. פשוט תסתכלו איזה יופי, הצלחתי להגיע ממש לתוך הסלעים המדהימים האלו שנמצאים פה. יכולים לראות כאן את כל הנוף. הנה נעמה סקג'ו שמה מנופפת לשלום ומצלמת, ומיכל שחם נמצאת שמה ממש בקצה של החוף, ואני החלטתי לעשות כאן טיפוס על הסוכים האלו וליהנות קצת מהנוף הפראי הזה כאן עם הסלעים המדהימים האלו. רציתי לעבור משם לכאן, אבל האזור הזה טיפה חלקלק, לא רציתי לקחת סיכונים מיותרים, ואני אשב רגע. הנה מיכל צופה בנו, תגידי שלום מיכל. צופה מהחלק השני של החוף. רציתי קודם כל להודות לכם, לכל מי שהצטרף למסע הזה שלנו וחווה אותו מהארץ או מכל מיני מקומות אחרים בעולם. הייתה לנו נסיעה של 10 ימים, ימים קסומים, מופלאים, שהתחברנו גם לעצמנו וגם לטבע וגם לכל מה שקורה כאן באיטליה, לאנשים המקומיים המדהימים שאירחו אותנו ודאגו לארח אותנו בצורה כל כך נדיבה וכל כך מסבירת פנים. היה באמת חוויה מדהימה, ואני חוזר לארץ ממש עם רגשות מאוד מעורבים, כי באמת כיף לנו כאן, גם בקבוצה וגם בכלל במקום שאנחנו נמצאים בו, וגם אם אני חושב על זה, גם ברמה האישית שלי, מצד אחד מיציתי ומצד אחד אני ממש ממש נהנה לחקור את האי הזה, את סיציליה וגם את דרום איטליה, שהתחלנו בנפולי ועברנו אחר כך לפומפי וירדנו למטה בהדרגה עם הרכב. הייתה לנו נסיעה שכללה כל מיני תחומים בחיים שדיברנו עליהם ונגענו בהם, החל מהתפתחות אישית, כל מיני דברים שאנחנו ברמה האישית חווים ושיתפנו אחד את השני. למדנו המון דברים גם על עצמנו וגם על האנשים ככה על הקבוצה הקטנה שהיינו פה. הצמנו אחד את השני בהמון תחומים ובהמון נושאים, וביחד עם זה גם אתגרנו אחד את השני בכל מיני נושאים אחרים, וזאת הייתה חוויה באמת מאוד מאוד מיוחדת. ביחד עם זה עשינו גם כל מיני תהליכים עסקיים, ליוויתי את שתי הבנות וחשפתי להם את הדרך, את הדרך שבה אני מסתכל על הדברים, את הדרך שבה אני פועל. הראיתי להם את כל המודלים שאני עובד על פיהם, עזרתי להם עם כל מה שקשור לנהלים של העסק שלהם ושל ההתנהלות השוטפת, הרחבתי להם את ההסתכלות לכל מיני כיוונים חדשים, חלקם הם דברים שבאמת משרתים אותם וחלקם הם נקודות למחשבה, ואחר כך הם ייקחו את זה כל אחת לכיוון שלה. למדתי המון גם בעצמי, שזה חלק מאוד מאוד מעניין וחשוב. אני חושב שללמוד, אפשר ללמוד מכל אחד, גם על עצמנו וגם על דברים שאנשים אחרים חושבים, על נקודת מבט אחרת לגמרי. ביחד עם זה עשינו כל מיני דברים שקשורים גם לתודעת שפע. חיינו כאן באמת כיד המלך. עשינו כאן פשוט 10 ימים מפנקים, באמת כיפים. חלק מהזמן היינו במלונות, חלק מהזמן לקחנו וילות. עכשיו אנחנו נמצאים כאן בווילה מאוד מאוד מיוחדת, שנמצאת קצת אחרי הבניין הגדול כאן. מקום מקסים, אז אנחנו נעלה בטח תמונות במהלך הערב. הגענו לכאן די במהלך הצהריים, אז יש לנו גם זמן טיפה ליהנות מהמקום, לעשות סיכום של כל הדברים שעברנו. רגע שנייה אחת לעצור את הקצב המטורף שהיה לנו בעשרת הימים האלו. לדבר טיפה עם הבית, עם הילדים, עם המשפחה, כל אחד עם האנשים שקרובים אליו. ומהבחינה הזאת אני באמת מסתכל על כל החוויה הזאת וכל הטיול הזה, שנועד כולו בשביל להעצים את עצמנו וכמובן את הקבוצה, גם אותי וגם את הקבוצה שאיתי. עשינו כאן כל כך הרבה חוויות, כל כך הרבה דברים, צילמנו קרוב ל-20,000 תמונות. אני חושב שבמסתכם אנחנו מצלמים כאן כל כך הרבה, כי כל שנייה יש פשוט משהו חדש שנותן לנו השראה, גם בשביל הכתיבה של הספרים, כל אחד עם הספר שלו שהוא כותב, וגם עם הדברים שקשורים לעסק. אז כל אחד מאיתנו ייקח את החומרים האלו ויעבד אותם וישתמש בהם במשך הרבה מאוד זמן.
הרבה אנשים עקבו אחרי הנסיעה הזאת, אז ביחד עם זה אני בטוח שיהיו אנשים שירצו קצת פרטים נוספים, מעניין אותם אולי להצטרף לטיול הבא, מעניין אותם בטוח גם לדבר עם הבנות, לראות מה הם חוו, איך הם עברו את זה. אז צרו קשר, גם איתי וגם עם כל אחת מהבנות המקסימות האלו, גם עם מיכל שחם, שעוסקת בכל מה שקשור לאינטואיציה ועוצמה פנימית, מלווה אנשים בנושאים האלו, וגם עם נעמה סקאג'ו, שעוסקת בכל מה שקשור לליווי העסקי ובמיתוג, ובכל מיני תהליכים של מציאת התשוקה שלנו. אז דברו איתם, בטוח שיהיה לכם הרבה מה להפיק וללמוד מהם. ואם יש משהו שאני יכול לעזור לכם, גם בנושא של אורח החיים שאתם חיים, אם תרצו לשפר אותו גם ברמה העסקית וגם כמובן ברמה האישית, להתמודד עם כל מיני דברים שאתם עוברים, לחשוב בצורה אחרת לגמרי על החיים, להסתכל על העולם כמגרש משחקים, פשוט ליהנות מהדרך, לעשות דברים שאולי כרגע נראים לכם בלתי אפשריים, ופשוט לעשות את זה ממקום מאוד מאוד כיפי, ממקום של תשוקה, ומבלי לוותר על ההכנסות של העסק, על הקריירה שלנו, וכל אחד עם המגבלות והמחסומים שאולי נדמה לכם שיש לכם. אז אני אשמח לעזור לכם בתהליך הזה, להבין שאתם יכולים לייצר לעצמכם הרבה מאוד מקורות הכנסה, לחשוב בצורה הרבה הרבה יותר מאפשרת, ולהפסיק לחסום את עצמכם, אלא פשוט לתת לכם את האפשרות הזאת לחיות את החיים כמו שהייתם רוצים. לא משנה, כל אחד עם המטרות שלו ודרך החיים שהוא היה רוצה לחיות, אורח החיים זה דבר שאפשר לשנות אותו. אנחנו לא נולדנו בקסטה מסוימת כמו שחיים בהודו או שחיו פעם, וזה לא איזשהו גזר דין שנחרץ עלינו ברגע שנולדנו למשפחה כזאת וכזאת, או נקודת פתיחה כזאת וכזאת, או חינוך כזה וכזה. הכל אפשר לשנות, הכל אפשר לשפר, ואם יש לכם את הגישה הנכונה ואתם פתוחים ללמוד, אתם יכולים להרוויח הרבה מאוד דברים מהזמן שיש לכם לחיות. ואם תרצו לעבור את הדרך הזאת ביחד עם מישהו, אני מאוד אשמח לעזור לכם. פשוט להסתכל על העולם, להתלוות אליי ולהסתכל על העולם מהנקודת מבט שאני מסתכל עליה, מזווית הראייה שלי, מבעד להדשה שאני מסתכל עליה, ופשוט לקחת מהדרך הזו גם השראה, אבל בעיקר כלים שתוכלו ליישם בחיים שלכם, ובסופו של דבר תוכלו לעשות הרבה מאוד דברים שאולי היום אתם מונעים מעצמכם, ואין שום סיבה שזה יהיה. אני מסתכל על הנוף הזה, אני רק אראה לכם איפה אני נמצא. זה פשוט משהו ש... אין חוויה שדומה לדבר הזה, זה פשוט מדהים. והעולם הזה הוא פשוט עולם כל כך כל כך כל כך עשיר, וכל כך הרבה דברים שאפשר ליהנות ולהפיק מהם, להפיק מהם הרבה מאוד, גם ברמה האישית וגם ברמה העסקית והקרייריסטית, נקרא לזה ככה. ולהתחבר לעצמכם, להתחבר לטבע, להתחבר לכל מיני, דברים שיכולים לעזור לכם להפוך לאנשים שהייתם רוצים להיות, לאנשים טובים יותר. אנחנו עושים את הנסיעה הזאת ביחד עם תהליך שלם של כתיבה של ספר. הכתיבה עצמה לא תסתיים כאן. התחלנו אותה לפני שיצאנו לארץ, עשינו תוכנית ושלד לספר ותכנון וכל מה שצריך. ויחד עם זה, אני נמצא בתוך התהליך הזה, למי שמצטרף לטיולים האלו, גם לאחר הנסיעה, ממש עד השלב שהספר יצא לאור. כמנהל הוצאת רב מחר, זה אחד הדברים והפריבילגיות שיש לי, לעזור לאנשים לעבור את התחנות ולהגיע לחוף מבטחים, אני קורא לזה, או לקו סיום. אנחנו מגדירים את הנקודה, את A to B שלנו, ומגיעים לנקודה שאליה אנחנו מכוונים, עם GPS שאנחנו בונים אותו יחד, עם מטרות, עם אתגרים, עם יעדים, עם כל מה שצריך, ועם הדרך שמתאימה לכם בתוך התהליך הזה, כי כל בן אדם יש לו מגבלות אחרות, יכולות אחרות, יתרונות אחרים, כל מיני דברים שעוזרים לנו לייצר ממש תוכנית שתפורה למידות שלכם. אז אני ממש שמח שאתם איתי, כיף לי לראות שאתם מצטרפים ומתחברים ומפרגנים, וזה קצת לפעמים קשה, כי אנחנו מעלים תמונות מאוד קשות של ארוחות טובות ושל שפע ושל החיים הטובים ושל באמת של חופש מוחלט, ולפעמים זה נראה שמהצד אנחנו עושים את זה רק בשביל שאנשים יקנו, אבל חס וחלילה זאת לא הסיבה. הסיבה האמיתית היא נטועה בתשוקה האמיתית שיש לי, וכמובן גם של כל אחד מהבנות כאן, התשוקה שלנו לשתף את הדברים שאנחנו עוברים איתכם או עם אנשים בעולם,
ופשוט לשתף אותם במקומות שיכולים לעזור להם להתפתח ולגדול ולצמוח, ולראות שהדרך אולי שהם נמצאים בה, אולי לא הדרך הכי טובה בשבילם, ושיש עוד אפשרויות ועוד דברים. אז אם אתם מתחברים לראייה הזאת ויש לכם מה להגיד, אני אשמח שתכתבו ואני אשמח לשמוע שאלות. לא יצא לי כל כך להגיב לכל המאות, אולי אפילו אלפי התגובות שהיו במהלך העשרה ימים האלו, גם לי וגם לבנות, אבל אני מאוד מאוד אשמח לענות על כל השאלות ברגע שיזדמן לי, שטיפה נרגע, שנחזור לארץ. רגע לפני שהסוללה שלי נגמרת, אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם המשך יום מקסים, ואנחנו נתראה ממש בקרוב בארץ. אני מגיע לכמה שבועות טובים, ויפגש כמובן עם כל הלקוחות שלי שנמצאים בכל מיני תהליכים, נמשיך את התהליכים, ויחד עם זה אנשים שרוצים להצטרף לנסיעות הבאות, ליעדים הבאים, לכתוב ספרים ביחד איתי, כל מיני תהליכים, החל מהחשיבה העסקית, ההתפתחות האישית וגם כל מה שקשור לאורח החיים שלכם. אני אשמח שתיצרו איתי קשר בפרטי או כאן ממש בערוץ יוטיוב שלי או בפייסבוק, איפה שאתם רואים את זה, ואני אשמח לעזור לכם ולהכיר אתכם באופן אישי. שיהיה לכם המון המון בהצלחה, שיהיה אחלה יום, אוהב אתכם, שיהיה לכם חיים טובים, להתראות בינתיים.